משהו כמו איזי בן אדם בלשין למשטרה, לא עושה סיימק קטע מרגש אחרי שרמו אותה, זה הכי טוב, אחרינו עובד כבר אני חושב שיח אהרון יקרא, זאת אוקסס הלבן אם אני רוצה להגיד תודה פחות יותר לאף אחד חוץ מלמיכל וליונתן בבר ולאף של בשר כל השאר פה החליט את מנחם אני אשמח לשמוע על זה. למה עוד שירים ישקי?